אחד הסרטונים הראשונים בערוץ היה על אילת. וכמו כל סרטון שלי על עיר מסוימת, הוא לא באמת היה על אילת. בסרטון ההוא על אילת הראיתי איך התכנון בארץ נהיה יותר ויותר מוטה רכב במהלך השנים, עם יותר ויותר הפרדה בין מגורים, מסחר, תעשייה, ובמקרה של אילת, מלונאות. ממש בסוף הזכרתי את ניצני השינוי. איך אחרי עשרות שנים עירוב השימושים של מגורים ומסחר מתחיל לחזור. וכל מה שיכולתי להראות אז זה בניין חדש אחד בשדרות התמרים, שזה הרחוב של התחנה המרכזית. עברו 3 שנים, וביקרתי שוב באילת. הפעם רק ליומיים. הפעם לא צילמתי בכל העיר, אלא רק במרכז, ונראה שקרה פה לא מעט. כל זה חדש. מה שאנחנו רואים פה זה ציפוף של מרכז העיר. בנייה של 6 עד 8 קומות עם מסחר בקומת הקרקע. זה ממש מהפכני, כי עד עכשיו כל הבנייה החדשה למגורים הייתה בשכונות בלון רחוקות מאוד מפה, בעוד שמרכז העיר נתקע בשנות ה-80, במקרה הטוב. מרכז העיר בכלל לא נראה כמו מרכז, הוא מלא שטחים ריקים ויש המון מבנים של קומה אחת. למרות שרוב מקומות העבודה באילת נמצאים בצפון ובמזרח, באזור התעשייה ובאזור המלונות, במשך עשרות שנים העיר התרחבה לכיוון ההפוך, עם שכונות יותר ויותר מרוחקות לכיוון מערב דווקא. הפרדת שימושים קלאסית שדורשת לנסוע מרחקים בשביל עבודה, קניות וכל דבר אחר. וסוף סוף רואים משהו שנראה על פניו כמו דחייה של מרכז העיר, שהוא עדיין האזור מעורב השימושים היחיד בעיר. וגם הפעם אני אמנם מדבר על אילת, אבל אתם יכולים לזהות פה מגמות מאוד ערים בארץ. אחרי הזנחה ארוכה יש מרכזי ערים שמתחילים להצטופף, והמגמה משתנה, לאט מדי אבל משתנה, לכיוון תכנון הליך. אבל רגע, הליכתיות באקלים של אילת זה לא אוקסימורון? לדעתי, תכנון עירוני צפוף הכי מתאים דווקא לאקלים קיצוני, כי באקלים הזה ריווח גדול בין בניינים ומרחבי חניונים זאת בעיה, כי זה אומר שאנשים צריכים ללכת יותר בחוץ. לעומת זאת, בניינים קרובים זה לזה גם מקצרים לאנשים מרחקי הליכה, וגם עושים צל. באילת קשה לבנות על עצים בשביל צל, רוב העצים לא גדלים פה, למרות שפה ושם איכשהו הצליחו לגדל עצים. אז הדרך לספק צל, כמו בנייה מסורתית במדבר, היא רחובות צרים עם בניינים יחסית צמודים. בדיוק ההפך מהשכונות הפרבריות שנבנו פה עם הרחובות הרחבים. כן, יש חודשים שבהם ממש קשה להיות בחוץ. ואפשר להבין למה יש באילת הרבה קניונים ממוזגים. למרות שאם תחפשו את המילה קניון בקבוצה של תושבי אילת, רוב הפוסטים דווקא מתלוננים שיש יותר מדי. רוב המסחר באילת הוא כן בחוץ, באזור התעשייה, במרכז העיר ובטיילת. אקלים חם לא מצדיק תכנון מוטה רכב. כמו שאקלים קר לא מצדיק תכנון מוטה רכב. תחשבו על זה, על פניו, האקלים בהולנד ממש לא מתאים לאופניים. עם רוחות עזות וגשמים כל השנה, הייתי מצפה שההולנדים לא יסכימו לצאת לרגע מהאוטו. אפשר לתכנן עיר טובה בכל אקלים, למרות האקלים. אבל ציפוף? פה זה לא גוש דן. באילת יש מקום בשפע. האם הגיוני לצפות מכל עיר לצופף את המרכז שלה? לדעתי כן. אולי לפני 30 שנה בעיית הפקקים הייתה בעיקר נחלתם של תושבי גוש דן, אבל היום אין כמעט עיר בארץ שבה התושבים לא מתלוננים על פקקים ביציאה מהשכונות, וזה מחמיר ככל שהבנייה מרווחת ופרברית. אני מאמין שכל עיר צריכה לתת לאנשים את ההזדמנות לחיות חיים, שבהם הכל נמצא במרחק הליכה. לא כל אחד חייב לבחור, אבל צריכה להיות הזדמנות. החופש מתלות ברכב לא צריך להיות שמור רק למי שידו משגת לגור בתל אביב. והאם באמת יש באילת מקום בשפע לשכונות חדשות? בשום עיר אין מקום בשפע, כי הרחבה באה על חשבון טבע. במקרה של אילת, העיר הולכת ומתרחבת מערבה לתוך הרי אילת, ונוגסת בשמורת הטבע הכי יפה בארץ, בעיניי. אז תחילת הניצנים של ההתחדשות העירונית של מרכז העיר זה דבר מבורך. ההתחדשות הזאת תאפשר לאנשים לגור קרוב יותר לעבודה ולקניות, שרובם נמצאים באזורי התעשייה והמלונות או במרכז העיר עצמו, וציפוף מרכז העיר גם ישמור על הטבע. עוד מעניין לראות את ההתפתחות של רצועת שדה התעופה הישן, שנמצא ממש באמצע העיר. ביטול שדה התעופה מאחה את המרקם העירוני בין המרכז לאזור המלונות. בחלק הצפוני של השדה כבר בונים במרץ. על פניו, כשהגעתי לרובע הזה, זה נראה ממש מבטיח. הוא צפוף, מוצל, וקרוב לאזורי התעשייה והמלונות. יש פה המון מעברים צרים ומוצלים בין הבתים. אבל
נראה שיש פה רק מגורים, ולא תהיה פה אפילו מכולת. כמה חבל. כבר בניתם משהו שנראה מרחוק כמו עיר, למה לא להשלים את העבודה ולגרום לו גם לתפקד כעיר? והרחובות הפנימיים בשכונה רחבים מדי, אז האידיליה של המעברים הצרים בקנה מידה אנושי נגמרת ברגע שיוצאים החוצה מהבלוק. טוב, אי אפשר לקבל הכל. בחלק הדרומי של שדה התעופה עובדים על פארק, ויש כמה אולמי הופעות מאולתרים. בעצם באתי לאילת בשביל פסטיבל הפסנתר. ונורא נהניתי מזה שכל ההופעות הן ממש במרכז. לא הייתי צריך לא מונית ולא אוטובוס בשביל כלום. ולפני שנעזוב את אילת, יש לי שאלה בלתי פתורה. מאחורי התחנה המרכזית יש אתר בנייה גדול. על פי כתבות בתקשורת, זה נקרא קניון סטאר מול, והבנתי שהוא ממש אמור להחליף את התחנה המרכזית, ולתפוס גם את השטח שלה. אבל לא מצאתי שום הדמיה או פירוט איך תראה התחנה המרכזית החדשה שכביכול תהיה בתוכו. האם היא תהיה יותר נוחה או פחות נוחה לנוסעים? האם מישהו בכלל חשב על זה? בתחנה הנוכחית יש בעיות, בעיקר כי כל הסביבה שלה מוזנחת, אבל לפחות היא נוחה ומרווחת. אם למישהו יש פרטים, אני אשמח לנעוץ את התגובה שלכם. הקלטתי את הפרק באולפן פודקאסט אריאלה.